נוסס תכל רום. השולחות פה לזרוע, גם לשתול וגם לנטוע, ממזרח ועד הים. על ארץ ישראל אמר הקדוש ברוך הוא, אף על פי שתמצאו אותם אליה כל טוב, לא תאמרו נשב ולא ניטע, אלא יהיו זהירים בנטיות, כשם שנכנסתם ומצאתם נטיות אחרים, אף אתם יהיו נוטעים לבנכם. מעשה באדם שהיה הולך במדבר והיה רעב, עייף וצמא. הוא מצא אילן שפירותיו מתוקים וצילו נאה, ואמת המים עוברת תחתיו. אכל מפירותיו ושתה ממימיו וישב בצילו. וכשביקש להילך אמר, אילן, אילן, במה אברכך? אם אומר לך שיהיו פירותיך מתוקים, הרי פירותיך מתוקים. שיהיה צילך נאה, הרי צילך נאה. שתהא אמת המים עוברת תחתיך, הרי אמת המים עוברת תחתיך. אלא יהי רצון שכל נטיות שנוטים ממך יהיו כמותך. תודה רבה. אני מתכבדת להזמין את ראשון המברכים, מר ערן לויטה, מנכ"ל